הסדנה היא בעצם סדנת קודם כל התבוננות ואז צרפות. אני הייתי בטוחה שאני באה לחוויה אחרת. הופתעתי מאוד מהתוצאה של השבוע הזה. מה שכן היה ברור זה עם איזה חומרים עובדים, עבדנו בעיקר עם מתכות, והדבר השני שהיה ברור זה שאנחנו לא עובדים לבד אלא בקבוצה. מעבר לזה שום דבר לא היה ברור ועשינו את הדרך אל הלא נודע ביחד. אבל הכל היה בתהליך של שיתוף פעולה לרמת הפרטים הכי הכי קטנים. אני רק מציף שאלה לגבי הסובלת, סובלת יכולה להסביר, בסדר. ההתכווננות היא לאפשר לדבר, לדבר באמת, לא small talk ולא לדבר על, אלא באמת לעשות ביחד איזשהו תהליך שמחייב דיבור שהוא הרבה יותר מעמיק. מאוד נהניתי גם מהמפגש האנושי, גם מהחוויה המיוחדת, גם מקצת להכיר את המקום באמת דרך הרגליים ודרך הידיים.